יש ק"ז פסוקים כנגד הק"ז שעות בשבוע. לכן אומרים שיר השירים בערב שבת בשביל לבטל את הזמן של המשפט של הרשעים בגיהנום. אז אומרים ידיו גלילי זהב, ואז עושים את הרחיצה לידיים וכל הדברים. אז שהאדם אותו אחד שעוסק בטהרה, הוא רואה את המשפט שהשם יתברך פסק על האדם הזה. רואים מפה שמי שרואה באמת את התכלית זה אותו אדם שנמצא בשעה הזאת שהוא רואה פשוט את הדין, מה שנגזר על האדם הזה. אז הוא רואה את הפסק של בית דין של מעלה, הוא רואה את זה מול העיניים. וזה מאוד כואב כי זה גם אחריות מאוד גדולה. אני אומר, הוא שם פנים אצלי שאני אתפלל. דבר מאוד מאוד קשה, זה לשמוע את זה ולראות. ממש אני צריך הרבה כוחות שכבודו יתפלל עליי. שיהיה לי הרבה... שניתן לכם כוח, רב, אוויר, נמשיך. רפואה שלמה בעזרת השם. אמן. השם נזכה לראות מאורו ומהודו בעזרת השם כל הזמן. פר ואפר אני, אינני שווים מאומה. מתפעלים רק למטה לראות את השיעורים של הרב, זה דברים שאמרתי לאברכים, זה דברים שלא ניתן. עכשיו דיברתי עם אבא שלי בטלפון, אמרתי לו, אבא, אני אצל הינוקה, שמעת? אמר לי, כן, סיפרת לי פעם. אמרתי לו, אבל זה דברים שאני לא יכול, אי אפשר להבין את זה בשכל פשוט. יש כאן משהו שבאמת עם ישראל זוכה בה, בתקופה הזאת, דבר עצום ונורא. אתם רוצים שהרב יברך אותנו, לאברכים, שכולם יצליחו בזה שבכל... אם יש לכם כזה רב, ואתם זוכים לדבוק בו ובאורו, זכיתם. אין דבר גדול מזה. זה בוודאי ששכינתא שריה אצלכם, ושיהיה לכם הרבה ברכה, ושיהיה לכם הרבה סייעתא דשמיא, וכל אשר יאמר לכם תעשו, כל מה שתפלאו תשכילו, תצליחו, יהיה לכם הרבה ברכה, בוודאי שאתם כולל זרע ברך השם, שממש כן, רוצים כבר... קדושים רוצים הרבה אברכים כבר דיינים, שכבודו יצליח. לא בזכותי, זה כל האברכים לומדים, אני לא שום דבר, אני רק יושב שם. האברכים מצליחים, באמת, עולים מעלה בתורה ויראת שמיים. משתדלים להחדיר יראת שמיים, זה מה ש... איזה זכות, שתמשיכו להגדיל תורה ולהדירה, ולעשות להשם יתברך נחת רוח, ולהתבונן בגדולת השם יתברך, זה הכי חשוב. יודעים, היה הרוגוצ'ובר, זכותו תגן עלינו. הרוגוצ'ובר, אומרים שהיה פעם אחת שבאו אליו, אז הוא היה מעביר כל פעם בבחינות לרבנות, הוא היה בוחן, ואף אחד לא היה מצליח לעבור אצלו. כל פעם הוא היה צריך לבחון בשביל להעביר, לתת את העצמתה. כל מי שהיה נכנס פשוט היה יוצא בלי כתב יד שלו. אז פעם אחת הגיע איזה אחד, וכולם ממש התפעלו, והוא יצא עם כתב יד של הרוגוצ'ובר, חתימה, אסמכתה עליו. אז כולם התפעלו ומיד רצו אליו. אז התחילו לשאול אותו הרבה שאלות, והוא לא ידע לענות כלום. זה גם בירושלמי, בפרק ב' והלכה ד' בברכות. אז זה הסיפור על הרוגוצ'ובר, לא הרבי לוי. זה רבי לוי ועשיתי שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. אבל שאלו את הרוגוצ'ובר, מה נתת לו אסמכתה? הוא לא יודע כלום. אז אמר להם הרוגוצ'ובר, הוא אמר לי, אם אני לא ידע, אני אבוא לשאול אתכם. אם אני לא ידע, אני אפתח ספרים. אבל כל אלה ששאלתי אותם את השאלה, הם אמרו לי, ככה התחילו לענות לי כל מיני תשובות אחרות. במקום להגיד לי שאנחנו נבדוק ונעיין ונחשוב. צריך גם לדעת לפעמים שתשובה צריך לבדוק להם ולחשוב. ובגלל זה הוא קיבל ממני את המכתב, ורק לא הוא נתן את המכתב הזה. זאת אומרת שצריך לדעת שהגדולה היא לחשוב, לעיין ולבדוק, וזה קיבל אסמכתה מהרוגוצ'ובר. ורק לא הוא נתן את ההסמכה הזאת, זה היה הרוגוצ'ובר. הרוגוצ'ובר היה הולך ולומד גם בתשעה באב תורה. כן, גם כשאמא שלי נפטרה. הוא אמר שהוא ייתן על זה את הדין. ובבית הקברות הוא גם היה לומד. הוא אמר שמה בחייהם אינם יודעים כלום, כל שכן במיטתם. ככה הוא אמר עליהם. רבי יוסף רוז'ין, זכותו תגן עליהם. פעם אחת הגיעו אליו בין מנחה לערבית, ורצו שהוא יגיד דבר תורה. אז הוא פתח ספר תהילים והתחיל לקרוא. אמר להם, אני עם הארץ, אני לא יודע כלום. זה הרוגוצ'ובר. היה לו רק ספרייה פשוטה, היה לו תורה, נביאים כתובים, בבלי וירושלמי,
ברמב"ם, זה מה שהיה לומד. הוא היה מכסה את המפרשי הירושלמי, כמו שאף אחד מהם לא יכל, לא כיוון נכון, ככה, הוא חלק עליהם הרבה, כן. כן, היה תקיף עליהם הרבה. זה הרוגוצ'ובר. אבל אני רואה שאתם הולכים בדרך שלו. אני רואה ככה. והשיטה, הענווה, והדרך לעיין ולחשוב, ככה. הרב יברך אותנו, שנהיה ככה. אני רואה שהקדוש ברוך הוא יצליח אתכם, שהכולל שלכם יגדל וישגה עד בלי די. ושכל אשר ילמדו שם יהיה להם ברכה והצלחה מהשמיים, ושיהיו הכל עוזרים ומסייעים אתכם, ושתצליחו ושיהיה ברכה לכל העוזרים המסייעים. ושיהיה לכם השפעות טובות, ושתזכרו את כל הלימוד שלכם, שיהיה לכם ברכה בלימוד, שיהיה לכם סייעתא דשמיא בלימוד, שיהיה לכם הצלחה בלימוד, וכל ההשפעות וכל הברכות האמורות בתורה, במקרא, במשנה, יחולו עליכם, בלזרעכם, בלזרע זרעכם, עד סוף כל הדורות. אמן. השפעות טובות וחיים טובים, בשנה טובה, בכתיבה וחתימה טובה. אמן. תהיו ששים ושמחים, בכל טוב ומכל טוב. בטוב הנראה והנגלה מתוך שמחה וטוב לבב. וזכיתם שיש לכם כזה ראש כולל. זכיתם. לא כל אחד יכול לזכות שהוא זוכה לשבת בכולל, זה הראש. זה לא כל אחד זוכה. כשאתם זוכים שיש לכם כזה ראש, אז אתם יכולים להבין עוד יותר את התורה. כי כשזוכים לאגד ככה את עם ישראל ולתת ככה תורה בעין טובה ובעין יפה לכם, האברכים, שהוא רוצה שאתם תלמדו וכל הלב שלו לכם, זה ודאי שיהיה לכם עזר בסיוע בלימוד, שיהיה לכם יותר סייעתא דשמיא. כתוב ברש"י במסכת נדרים בדף מ"ט עמוד א', רש"י אומר שם שהתלמידי חכמים דרך כלל יש להם נטייה לחלות, יותר חולים, הם יותר חלשים. העמל של התורה, מעמלים בתורה, זה נהיים חלשים, קשה להם. יש להם חולשה הרבה יותר גדולה בגלל העמל של התורה ולא שמעמלים בתורה. אז אתם צריכים לדעת לחזק אותו, שהוא גם כבודו תלמיד חכם, שהוא ככה יגיע ותורה, תחזקו אותו ותעודדו אותו ותאריכו את זה שהכולל שלכם כזה קדוש, וזה המעלה הגדולה גם שאנחנו עושים בדבר הזה לשם שמיים. אז הקדוש ברוך הוא עוזר שגם המקום זה בית כנישתא חדא, שבזכות זה גם אפשר להביא את הגאולה אפילו. אז אתם תצליחו ככה, יש יותר סייעתא דשמיא וקדושה במקום, שככל שככה הראש, ככה בדעתו הטובה ובעין יפה, ככה רוצה שילמדו, וככה מגדל את כולם, ומעמיד תלמידים הרבה, ודיינים ותלמידי חכמים שיוכלו להורות אורות בישראל, ולהמליך את השם ברוך הוא בעולם, ולעשות להשם יתברך נחת רוח, יהיה לכם עזר והסיוע. אמן. הרב, יש פה את הרב. כן, זה אמור אביכם, שיהיה לכם סייעתא דשמיא, בחיים טובים, שנייה אחת, מחילה רגע. השפעות טובות. הרב, יש פה תמיד חכם גדול שבא להודות. זה להודות, זה על המתארי כל הרב. מה שלום הרב? איך הרב מרגיש? טוב לראות אתכם. הרב מרגיש טוב? בסדר גמור. אמרנו לשם שזהו כאילו לא. ומה שלום הר"ן ראש הישיבה? בסדר, אמרתי לו, נתתי לו לזה. נביא לכם את ההרגעות. כן? תודה רבה. תמסרו לו דרישות שלום ממני, ושאני אשמח שהוא יברך אותי לשנה טובה. כל הזמן. תגידו לו שאני אשמח שיברכני לשנה טובה. שיהיה מעבר ליציאה ויצאו אחד אחד. והשיבה וחתימה טובה. שירבה גבולכם ותלמידים הרבה. אמן, אמן. תבואו מהצד השני, כן. לא מפה, מהצד השני.